אמא ובת בשנת בת מצווה. זה הסיור שחיכית לו, סיור שיש בו ערך, חוויה, מפגש עם הבת ברובע היהודי המהמם, והכל לעילוי נשמת הלל יפה אריאל שלנו. הצטרפו. ממש נהניתי לטייל עם אמא שלי, ובעיקר נהניתי ללמוד על 7 הנביאות. ופגשנו פה מיני נשים מיוחדות, ממליצה מאוד. אני מזמינה אותך וביתך לחוויה מיוחדת ומחברת, סמטאות הקסומות של ירושלים. ניפגש.